שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ואף אחד לא מעניין אותו כל ההקדמות האלה. אנחנו לפני מבחן, כולם בלחץ בעקרונות המימון. אנחנו רוצים קצת לדבר על פרויקטים ועל תזרימי מזומנים, נושאים שלא סקרנו במפגש הקודם, אז בואו נתחיל מיד. בואו נשתף פה, שאין כאן שום דבר מפליל, ונראה איך זה עובד בצורה הזו. נקטין כאן פה ונקטין כאן שם. יופי. השאלה שאנחנו מדברים עליה היא שאלה ממבחן מספר אחת, שאלה 14, שאלה עוסקת בבנייה של תזרימי מזומנים לתוכניות השקעה, ואנחנו נראה איך אנחנו מייצרים עבורה איזשהו uh, תהליך הגיוני, והיא אומרת כך: מחיר ההון של חברה, או, oh, אני שומע, או, oh, או, oh, אז חכו רגע. בחומר למדנו, אוקיי, okay, צריך לעשות את השאלה הזו מאפס. Um, נתחיל. מחיר ההון של חברה הוא 10.2 אחוז. לפני שהתחלנו את ההקלטה, הייתה איזושהי שאילתה קטנה מהקהל שאמרה, שו עד המחיר ההון ומה אני עושה איתו. אז באופן כללי, וללא תלות בהקשר הספציפי של השאלה הזו, בואו נתייחס לזה ונרשום מפורט. מחיר ההון בהגדרה שווה ריבית להיוון של תזרימי מזומנים בפרויקט. בשפה פשוטה, זה ה-I אחוז שאותו נציב בקש לצורך חישוב ה-NPV של הפרויקט, השווי שלו, כדאיותו וכן הלאה בהקשר הזה. עכשיו זה נכון שזה נובע מהעובדה שבחברה יש כל מיני מקורות מימון ואנחנו רוצים לשקלל את העלות הממוצעת שלהם כדי לחשב, אבל אני לא חושב שנכון להיכנס לזה בהקשר הזה, זה יהיה עמוק מדי. מבחינתי זה I אחוז, וזה רלוונטי לפרויקטים ולחברות, בשונה מאנשים פרטיים שעבורם יש בדרך כלל ריבית מאוד מסוימת, ולא משהו יותר מורכב שמממן אותם מבחינת קונסטרוקציה פיננסית, גאיס. אוקיי. Okay. עוד דבר שאני יודע מעבר ל-I אחוז, שאולי אני כבר יכול לרשום אותו פה, שיהיה לי בכיף, למרות שאני רחוק מלפתור, ששיעור מס החברות הוא 20 אחוזים, וזה בסדר גם, אנחנו תכף נראה מה אנחנו עושים איתו, זה בעצם ה-T שלי, T יכול להישמע כמו זמן, אבל במקרה הזה זה שיעור המס כמובן, אז I הוא 10.2, נראה לי, תודה רבה, 10.2, והחברה בוחנת פרויקט בין 4 שקלים, כן? רגע, רגע, מה קרה כאן? אחוז הפך להיות פתאום 10.2. לא, זה פשוט אני טעיתי בהעתקה, בסדר? זה נתון שזה 10.2. אה, אה, נכון. כן, okay. עכשיו, בדרך כלל גם לא תצטרכו לחשב את מחיר ההון, ככה שאין לכם איזושהי סוגיה מאוד מרכזית, זה לא ה-issue בקורס, ועכשיו אני מתחיל לבנות את הפרויקט. לא, אבל ש... שי, אבל אמרת משהו פשוט, כי בשאלה למעלה, בשאלה 7, כן צריך לחשב את מחיר ההון. וזה לא דרך מחשבון, זה דרך מסחר. שאלה ושאלה שבע. כן, רשמנו את זה שעה. אם תאכל אחרי השאלה הזאת, שאני מתייחס לשבע, אז לא נקפוץ עכשיו מאחד לאחד. לא, זה חילוץ, זה לא חישוב. זה חילוץ, יש את כל הנתונים, אני מחלט. זה כמו לעשות סולב עליי אחוז. נכון, הבעיה שאי אפשר לעשות פה סולב, כי בקשר... בסדר, תכף נראה, אחד-אחד, אחד-אחד. טוב. לפחות תצטרכו לחשב אותו, הכוונה מתמטית, לפעמים עושים סולב על דברים. אוקיי. מה? אני לא שומע, מאוד לא ברור. ניסן תשתיק בבקשה. ניסן תשתיק. אוקיי, אז החברה בוחנת פרויקט בין ארבע שנים והוא דורש השקעה ראשונית, כזו וחזו, כיף גדול. עכשיו השאלה שלנו, איך אנחנו מחשבים את כדאיות הפרויקט בהינתן כל הנתונים וכן הלאה? ויש איזשהו מבנה של תזרימי מזומנים שאנחנו, מה שנקרא, מורגלים לעבוד איתו והמרצה אוהב להציג. אני רוצה להיצמד לאופן ההצגה שלו ככל שאני יכול, ועם זה אנחנו נמשיך. אז אני אומר דבר מאוד נחמד ולדעתי הגיוני. קודם כל ולפני הכל, נוח לי לדבר בפרויקטים על ההכנסות מהפרויקט ועל ההוצאות מהפרויקט על פני זמן, על פני שנים בעצם. וזה מה שאני אעשה. אני בעצם אציין פה, בואו נראה מה אני יודע, יש פה אמנם השקעה, שהיא גם חשובה, אבל שנייה אחת נשים אותה בצד, ונתחיל מהדיון הבסיסי, או מההצגה הבסיסית על ציר הזמן של הכנסות והוצאות. אוקיי, יופי. עכשיו, כשאני מדבר על הכנסות והוצאות בהקשר הזה, אני לא מדבר מבחינתי על הכנסות והוצאות שכוללות פחת, אלא הכנסות והוצאות שותפות, באמת, אני מדבר על מכירות, החזקה, ניקיון, דברים כאלה. תכף נראה. אז אני מתחיל בהכנסות קודם כל, הנה, הכנסות, והפרויקט הוא לארבע שנים, ובדרך כלל אני ארצה להציג החל מאפס, שזה היום, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, סוג של ציר זמן מבחינתי, או טבלה, כאן דווקא מאוד נוח לעבוד עם טבלה, כי בדרך כלל יהיו הרבה רכיבים לתזרים המזומנים נטו שאיתו אני אעבוד, אז שנה, או זמן, והכנסות, הנה, והבייסיקס שלי אומר, ההכנסות הצפויות הן אלף בכל שנה. עכשיו אם לא נאמר אחרת, גיס, אלף בכל שנה זה בסוף כל שנה כברירת מחדל, ולכן יהיה לי כאן 300,000, אלף, 300 לכל אורך הדרך. בסדר? נרשום כאן. כברירת מחדל, ערכים אלו הם בתום כל שנה, אלא אם נאמר מפורשות אחרת, כן? אם אומרים בכל שנה ולא אומרים מתי, אז זה הסיפור שלי. חוץ מההכנסות הללו, יש גם הוצאות, אוקיי? הוצאות שהן בעצם 100 אלף בכל שנה. אז אני יכול לציין לי פה הוצאות. כדאי מאוד לציין את ההוצאות בסימן שלילי, או פשוט לזכור שמפחיתים אותן, מה שנוח לכם. וזה גם בכל שנה, וכברירת מחדל, זה יהיה בתום כל שנה. בצורה הזאת, אז נורא נחמד. טוב. יש לי שאלה פה, ראיתי באחד המבחנים שהוא רושם סוגריים, כשזה סוגריים זה מינוס? כן, סוגריים זה מינוס ורטוב זה נקי. אני אצמד לשיטה הזאת ואני אציין את זה ככה, נרשום. במקרים רבים, ככה זה מאוד מקובל בחשבונאות, ערכים שליליים מוצגים בסוגריים, אתם כמובן תפעלו איך שנוח. מי שאומר, עזוב, שי, אני רושם מינוס, הכל טוב. יופי. אז יש לנו הכנסות ויש לנו הוצאות. מייס לי עכשיו, אחר כך אני רואה שיש לי עוד משפט שאומר שההשקעה, שבינתיים פ, התעלמתי ממנה לגמרי, היא אשכרה מוכרת, מה? לאיזה צורך? צורך שנקרא פחת, בשיטת הקו הישר לאורך חיי הפרויקט. וכתוב כאן גם ערך גרת וכל מיני דברים מאוד מעצבנים. והשאלה, איך אני מתייחס לדבר המזעזע הזה? וכדי להבין את זה אולי, אני אקח את הרכיבים של ההכנסות וההוצאות, ואני ארשום לצד ההוצאות כאן, הוצאות, נקרא לזה תזרימיות, ללא פחת, ולמה אני מתכוון, גייז? אני מתכוון שכשיש לי הוצאות, כמו חשמל, כמו ניקיון ודברים כאלה, אני ארשום, הוצאות שוטפות, לא נאמר כאן סוג ההוצאה, אבל תבינו את הלוגיקה, כגון חשמל, ניקיון, אבטחה, וואטאבר, חומרי גלם שוטפים, לא משנה מה, הן תזרים מזומנים שלילי אמיתי, שמהווה הוצאה, נקודה. אז תגידו, כאילו, דע, מה חידשת לנו? או. פרט להוצאות שבאמת מלוות ביציאה תזרימית שלדעתי, ההכללה שלהן היא ממש טריוויאלית, יש עוד הוצאות שצריך לכלול. ולהוצאות האלה יקרים שלי, אני קורא הוצאות פחת. לא יודע למה, בא לי לחבק אתכם עכשיו, אני לא יודע. הוצאות פחת. בסדר? זה הפכתם לה. <laughs> לא יודע, בא לי לחבק אתכם, בא לי, לא יודע, אבל בסדר, כנראה אני, יש לי בעיה בראש. שייקוני תחבק אותנו במבחן, כן? אנחנו מאוד מקווים שאתה מגיע. אני מדליק לך נר. בדי. שי, מסתבר שגם אתה נקשרת. שי, שי, אתה מגיע לנבחן? אתה מסתובב בין הכיתות? לא, אבל אני אהיה איתכם בלב. עכשיו, שר... לא, אז אני אסביר כאילו למה, למה הלב שלי פה? כי אני אומר, תראי, יש כסף שיוצא, וזה ברור שזה במינוס, ברור, מראו, מה, הוצאה? אבל יש גם פחת, ומה מיוחד בה? עכשיו זה הולך לשגע עליכם את רבי, אז אני רוצה להבהיר את זה אחת ולתמיד. הוצאות פחת, רגע. הוצאות פחת הן הוצאות רעיוניות. שמשקפות שחיקה, אם תרצו בלאי, אם תרצו אובדן ערך, של פריטי רכוש קבוע, השקעות. בשפה קצת יותר פשוטה, אם קנינו לטובת פרויקט, מכונות, ציוד, כלי רכב, מבנים וכו', הטענה היא שבמהלך השימוש הצפוי בהם לאורך חיי הפרויקט, ערכם נשחק ויורד. המשמעות היא בעצם, נוצרה כאן הוצאה, אובדן הערך, אך היא איננה מלווה ביציאה תזרימית. למה? כי אם אני... למיסוי תכף... אבל כן, לא? סליחה? למיסוי, למסוי, כן. למיסוי, כן, תכף נראה, זו בדיוק הסיבה. ואז אנחנו אומרים, אנו כוללים אותה בשלב ראשון של החישוב, משום שלמרות שאיננה מייצגת, יציאה כספית של ממש, כי אם יש לי מכונית בחניה וערכה יורד, אני לא רואה שום תנועה שלילית בעוש על עצם הירידה, היא עדיין משפיעה על הרווח. לצורך מס ועל תשלום המס, שהוא כסף אמיתי, פר אקסלנס. עכשיו לכאורה תגידו, שייקה, בשביל מה אתה חופר? פשוט תרשום הוצאות פחת בסכום, אבל תכף נראה, הקטע המסריח הזה של פחת יגרום לי להוציא אותו, ואז להוסיף מהלך שנראה קצת אבסורדי, ואני אבהיר אותו דרך ההדגמה הזאת. אז קודם כל הוצאות פחת, זה לא כסף שיוצא, אבל לצורך מס, אני כן מדווח, וזה ישפיע על ההכנסה החייבת במס. איך מחשבים את הוצאות הפחת ברמה הטכנית? אז מה שמלמדים אצלנו זה כאל תפקה או פחת, נכון, מתבססים על ההפרש בין העלות, העלות של הפריט, העלות של ההשקעה, בניקוי גודל כספי שנקרא ערך שיער או ערך גרת, שהוא בעצם השווי הצפוי לפריט בתום חייו, בעצם השווי של הברזל או הערך שאין עליו פחת. במבנים מדובר ברכיב קרקע, בסדר? ואת כל ההפרש הזה, איזה הפרש איבדתי אותך. עלות בניקוי גרת או שייר מחולק בתקופת ההפחתה של הפרויקט. במקרה זה באו ואמרו, ההשקעה מוכרת לצורכי פחת בקו ישר במשך ארבע שנים. ולכן, כאן, ההשקעה 700,000, הגרת 100,000, ההפחתה, לפי קו ישר זו שיטת הפחת היחידה אצלנו, לפי ארבע שנים, לכן הוצאות הפחת השנתיות, שגם הן תנוכנה מהערכים למעלה, תהיינה, אמרת שי, עלות ההשקעה, פחות הגרת, כל זה חלקי תקופת הפחתה. יוצא 150 אלף, ואת הוצאות הפחת הללו אני כולל גם כן פה בסימן שלילי. שוב, אם היה קצת קשה להבין את הרציונל המילולי שנתתי, לא נורא, לגמרי אפשר בשלב הזה להתמקד בהבנה המכנית של תמיד פחת מהווה הוצאה שתירשם בסימן שלילי בשלב ראשון, אבל תכף תראו למה על זה לא סתם מה שאמרתי פה. עוד רכיב של הכנסות או הוצאות הוא רכיב שנקרא רווח או הפסד הון, וצריך לדעת לחשב גם אותו, זה גודל חשבונאי בפני עצמו גם. אז בואו נראה. רווח הון או הפסד הון? מי אתה? רווח הון או הפסד הון? אנחנו אומרים. רווח או הפסד הון הוא... ההפרש שבין תמורת המכירה הצפויה לפריט רכוש קבוע, השקעה, בתום הפרויקט, לבין שוביו התיאורטי, שנקרא גם עלות מופחתת, ערך ספרים וכולי, לאותו מועד. נשמע סינית, אז לאט. אני קודם כל לוקח את התמורה הצפויה ממכירת ההשקעה בתום הפרויקט. אני ממש מחפש פה משפט שמדבר על התמורה הצפויה למכירת ההשקעה או בתום הפרויקט. כאן נאמר 150,000. אז אני רושם, תמורה ממכירת ציוד ההשקעה בתום הפרויקט, 150,000. קצת מעצבן, כי זה דומה להוצאות הפחת, אבל זה נתון נפרד לגמרי. עוד דבר שאני חייב לדעת, זה כמובן מהי העלות המופחתת של הפריט הנמכר או השווי התאורטי, ונשאלת השאלה על מה אתה מדבר איתי, שי. אז אני אומר כך: בניקוי, עלות מופחתת, ולעלות מופחתת בפני עצמה יש שני רכיבים. היא מורכבת מהעלות ההיסטורית, כמה שילמנו במקור על ההשקעה, ואני שילמתי במקור, או משלם במקור על ההשקעה במועד רכישתה, 700,000. אבל כדי להגיע לעלות מופחתת, אני רוצה לנקות מעלות ההשקעה את כל הפחת שנוצר במצטבר עד מכירתה, בניקוי פחת נצבר עד המכירה לאט. מה זה פחת נצפר עד המכירה, שי, אני לא מבין מה אתה רוצה. ראינו שהפחת לשנה, ההוצאה, השחיקה, אובדן הערך הרעיוני, הוא 150 אלף בשנה. הוא הוגדר לפי ההפרש בין עלות ההשקעה לבין הגרת, חלקי תקופת הפחתה. אז כל שנה שבה אשתמש בפריט, תאורטית, רעיונית, ערכו אמור לרדת ב-150 אלף. זה אומר שאחרי ארבע שנים, ערכו אמור לרדת או לנעול טוטל ב-150,000, או ירידה לשנה, כפול ארבע שנים, כי הפריט ימכר רק בחלוף ארבע שנים ממועד רכישתו או ממועד תחילת הפחתתו. אז הדבר הזה שווה ל-600,000. כך אני מקבל שהעלות המופחתת היא בעצם מאה אלף. ובשפה קצת יותר פשוטה, הדבר הזה אומר, תראו, נכון קניתי פריט רכוש קבוע ב-700,000, נכון הוא מאבד מערכו לפי מה שאני ציפיתי, או לפי מה שרשות המיסים סבורה, 150 בשנה לפי ההגדרה? אז אחרי ארבע שנים, כשאבוא למכור אותו, מבחינת רשות המיסים, אובדן הערך בגינו, שעליו דיווחתי ארבע שנים, הוא 600,000, ולכן ככל שתחול מכירה, אני אמור לכאורה למכור אותו ב-100,000. אבל אני מצפה שהשוק יאפשר לי לעשות פה סוג של סיבוב. אני מצפה, על פי הנתונים, שאני אוכל למכור את הפריט לא ב-100,000, שזה השווי התיאורטי שלו לפי נתוני ההפחתה, אלא בשווי של 150,000, כלומר בתמורה שהיא גבוהה יותר. אז, אז זה, אז... זה צריך לשלם מס? יופי! ואז מה שנוצר לי בעקבות העובדה שההפרש בין התמורה לבין העלות המופחתת הוא חיובי, נוצר כאן רווח הון הפרש חיובי, והרווח ההון הזה הוא, הוא בעצם מקביל או יירשם כהכנסה לכל דבר ועניין בגיליון העבודה שלנו, אבל שימו לב, זה לא יקרה כמובן כל שנה, אלא רק כשאני מוכר את הפריט קרי פעם אחת בתום השנה הרביעית. הכנסה נוספת בתום שנה ארבע. עכשיו, כמובן שאם אני הייתי מוכר בהפסד על פי הצפי, אז הייתי מכיר בהוצאה נוספת. כלומר, נשווה בנפשנו שהיו אומרים לי בשאלה הזו שתמורת המכירה היא שמונים אלף, והעלות המופחתת, כפי שראיתי, מאה אלף, אז נוצר לי פה הפסד. ולהפסד הזה הייתי מתייחס כהוצאה לכל דבר ועניין בנתוני השאלה. אז בעצם החלק היחידי שטיפה מעצבן פה זה הנושא של עלות מופחתת, שבעצם סופגת גם את העלות המקורית וגם מינוס את הפחת לשנה אשר חישבתי בכל מקרה כפול מספר השנים החולפות עד המכירה. ומי שאומר, שייקה, אתה סתם מסבך אותי, יותר נוח לי לראות פה בטבלה שזה 150 כפול 4 ולכן 600 אלף באהבה. אבל אני צריך את התמורה, ואני צריך את העלות המופחתת, שהיא בפני עצמה עלות בניקוי כל הפחת הנצבר. ועכשיו אני יכול להגיד איזה כיף נוצר לי כאן רווח הון, שגם עליו אני רוצה לדווח כהכנסה, שוב, בשנה האחרונה בלבד. אז אני כותב פה רווח הון, כמה? חיובי או שלילי? חמישים. חיובי חמישים. תודה רבה. יופי. עכשיו, אגב, סתם כחצי משפט, איך יכול להיות שמס הכנסה מכיר בפחת שמוביל לשווי של 100,000, בעוד שאני כלכלית צופה למכור ב-150? אז התשובה היא פשוטה, תקנות מס הכנסה בנפרד וכלכלה בנפרד, בסדר? רשות המיסים תעשה משהו אחד, אנחנו כלכלית מבטאים משהו אחר ומתחשבנים על ההפרשים. כך זה עובד. עכשיו, בגסות רבה, אני סיימתי עם חישוב שנקרא הכנסה חייבת או רווח לפני מס. כלומר, כשאני עכשיו רוצה, זה נקרא שומת מס, לדווח על הכנסה מעסק בתום כל שנה, זה למעשה יתבסס על סיכום הערכים הללו. אז נקרא לזה רווח לפני מס, יש אוהבים לקרוא לו רווח החייב במס. והוא מהווה כרגע סיכום של כל הערכים. עד כה בעצם פה. מי שרוצה אגב יכול כבר לשאול, שייקוני, שנייה אחת, אני מבין מה שעשית לגבי הכנסות. הבנתי בערך, לא עד הסוף, את הנושא עם רווח ההון המסריח, אבל אתה בכלל לא התייחסת לכך ששילמת הרבה כסף על השקעה. אז זה בדיוק הקטע. שההשקעה לא נחשבת כהוצאה, גם לא כהכנסה, אבל לא כהוצאה מנקודת ראות רשות המיסים. רשות המיסים מכירה בהכנסות שוטפות, בהוצאות שוטפות, בהוצאות פחת בגין פריטי רכוש קבוע וברווחי או הפסדי הון לפי העניין, אז כרגע אנחנו לא מתייחסים בשלב הבסיסי הזה לסכום ההשקעה בחישוב הרווח. החייב במס, שיטי לקלצי קלוצי, והדבר הזה צריך לשלם עליו שיעור המס, שמהווה תזרים מזומנים שלילי, הוא ביחס אליו. שיעור המס כאן הוא 20%, ואנחנו נצטרך לחשב אותו על כלל הערכים שמופיעים פה בעצם. בואו נראה, נעשה כאן נגנור, נעשה מיסים על ההכנסה, או איך שאתם לא אוהבים לקרוא לזה, פשוט מס. כמה המיסים? 20 אחוז? כן, שיעור המס פה 20 אחוז, נתון בשאלה... מס חברות? כאן, מס חברות, נכון. נכתוב פה באמת מס, בסוגריים, מס חברות לתשלום שיהיה, לא משנה באמת הניסוח, ובזמן אפס זה לא באמת משנה, כי את שומת המס מגישים בסוף כל שנה, וכך גם בנוי התבנית של נייר העבודה, אבל בגדול זה מינוס, כי אני משלם מס, 20 אחוז, 20 אחוז ממה? מהרווח לפני מס, מהחמישים ומהמאה בהתאמה, תלוי באיזו שנה אני פועל. אז בצורה הזאת, נרשום את זה פה גם שיהיה, מס חברות לתשלום, מכפלה פשוטה של שיעור המס, 20%, ברווח לפני מס, וכל זה בסימן שלילי כדי לייצג את העובדה שמדובר בתשלום. יופי, נאיף. אנחנו מתקדמים בקצב C, ואנחנו כבר מגיעים למה שאוהבים לקרוא לו התאמות בהקשר שלנו. יש לנו שתי התאמות עיקריות בסמסטר הממוקד הזה, שלא נכנסות בכלל לשומה של מס הכנסה, וזה קודם כל ההשקעה לרבות התמורה ממכירתה, אז בואו נרשום את זה. השקעה, מה זאת אומרת, שי? מה, כבר עשית פחת? לא, לא, לא פחת. תזרים מזומנים שלילי בגובה עלות ההשקעה מינוס שבע אלף. מה, אז למה לא כתבת את זה למעלה? כי השקעות אינן הוצאות לצורך מס. אם הייתי חלילה כולל את זה למעלה איפשהו, הייתי בא ואומר, מס הכנסה מכיר בהוצאה לפי עלות הציוד. זה לא נכון, לרכוש ציוד זה נכס, זה לא הוצאה, צריך להתייחס לזה בנפרד. עוד דבר שצריך לרשום כאן זה הנושא של תמורה, נרשום את זה אולי קצת אחרת, עלות ההשקעה ותמורה ממכירת ההשקעה. עכשיו תבוא ותגיד או עצור, בעוד שאת עלות ההשקעה אתה לא ציינת פה, כי זה לא הכנסה ולא הוצאה ואיכשהו הבנתי אותך, כי הרי כללת פה פחת, זה שאתה מציג פה את התמורה ממכירת השקעה זה לא הגיוני. ואני אומר, דווקא הגיוני. ולמה זה הגיוני? כי רווח ההון הזה הוא לא באמת הכסף שקיבלתי במכירה. אני קיבלתי במכירה כסף אמיתי שסכומו היה, הופה, 150, טעות שלי, 150 אלף. עכשיו, אם אני קיבלתי 150, לא הגיוני מבחינתי לבוא ולכלול כאן רק את ה-50, זה לא מסתדר. ואז אני אומר, אוקיי, שנייה, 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 אתה עושה לי בלאגן. אתה בעצם אומר לי שה-150 אלף הללו, ספציפית במקרה הזה, אתה צריך למעשה לפצל אותם לשני חלקים. אתה למעשה משלם מס על ה-50 אלף, שזה רווח ההון, על רווח ההון, בסך 50 אלף. משולם מס, ובהתאם, כמו כל הפריטים שחייבים במס, זה מופיע בחלק העליון של הטבלה. אבל, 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 הטריק פה הוא שעל המאה אלף הבסיסיים של העלות המופחתת, שהם לא רווח, על כל, סליחה, יתר התמורה לא משלמים מס וצריך להתייחס אליה בנפרד. רכיב התמורה שזהה לעלות המופחתת לא חייב במס. וואו, עשה, הרקת אותי. אתה יכול לתת לנו איזשהו כלל על זה? זאת תשובה היא כן. בואו ננסה לציין את זה פה במסגרת תמורה ממכירת השקעה. ונציין פה איזשהו כלל וננסה לקצר. נאמר ככה: אנו יודעים שסך התמורה ממכירת ההשקעה היא 150 אלף נקודה. אנחנו גם יודעים שהחלק מתוכה ‫שמהווה רווח וחייב במס, זה 50 אלף כי זה נקרא רווח הון. ‫זה אומר שכל יתר תמורת המכירה שלא חייבת במס היא המאה אלף ואגב זה מאוד הגיוני. כי הפריט אמור להיות שווה 100,000, ועל ה-100,000 הראשונים אני לא משלם מס, אני משלם מס רק על התמורה העודפת, רק על הרווח. העלות המופחתת היא בהכרח אגרת? לא, כי אם הייתי מוכר את הפריט אחרי שלוש שנים, ולא אחרי ארבע, אז העלות המופחתת הייתה קצת יותר גבוהה. בסדר? זה אומר שכל יתר תמורת המכירה שלא חייבת במס היא 100,000, ו... רכיבים שאינם חייבים במס יופיעו בחלק התחתון של הטבלה בהתאמות. כלומר, כמו שאני כללתי פה את ההשקעה, כי ההשקעה עצמה לא חייבת במס, זה לא הכנסה ולא הוצאה, כך גם רכיב התמורה ממכירת ההשקעה שלא חייב במס, שהוא בעצם בגובה העלות המופחתת ערב המכירה ייכלל פה, וזה מאה אלף. עכשיו, כדי שזה יהיה אפילו עוד טיפ טיפה יותר ברור מבחינת כללים בעבורנו, דקה אחת, נרשום את זה פה, אפילו יותר קצר מזה, רכיב תמורה, תמורה ממכירת השקעה בחלק התחתון בטבלה שווה בגובה העלות המופחתת ערב המכירה, נקודה. ואז זה עושה לי הרבה יותר שכל עם כל הבלאגן, ניסיתי לתת גם רציונל, אבל זה הכיוון. אז גם אם היה מאוד קשה לעקוב אחריי, אני אומר, רגע, שי, אתה בעצם אומר שני דברים. קודם כל, אני חייב כשיש מכירת רכוש קבוע, לחשב רווח או הפסד הון. חייב. ב-once חישבתי אותו, אני לוקח אותו ושם אותו בחלק העליון של הטבלה כחלק אינטגרלי מההכנסות או ההוצאות. זה זה. חוץ מזה, אחרי שסיימת לחשב את המיסים, אל תשכח לכלול אקסטרה בשנה האחרונה, רכיב נוסף, בגובה העלות המופחתת, שיוכר בתור תמורה ממכירת השקעה, הרכיב שלא חייב במס. מצבע את זה בצבע כזה. אז זה יכול לעבוד גם בצורה טכנית בהקשר הזה, בטח בשלב הלחוץ שבו אנחנו נמצאים. שאלה. אז בעצם בעתמה... התמורה ממכירת השקעה זה ערך הגרת בסוף, בסוף חיי הפרויקט ורווח ההון בין אם חויבי או שלילי מן הסתם לא משפיע על המספר הזה זה אומר שזה נתון, ש, נתון שקיים בשאלה עצמה הוא בלי, אני, סליחה שאני מפשט את זה <laughs> נתון בלי, בלי חישובים, בלי שום דבר זה הכסף שאנחנו מכניסים לכיס בסוף, המחיר, בסוף הפרויקט זה כסף שכאילו נמצא לנו בתזרים, ולכן אנחנו כוללים אותו לא מחשבים כאילו את המיסוי עליו, המיסוי זה משהו בחלק העניין, וזהו. כן, המיסוי הוא רק, זה רק זה על רווח ההון, והתמורה ממכירת ההשקעה, הכוונה אבל רק לעלות המופחתת. כי רכיב כן. התמורה שהוא העלות המופחתת לא חייב במס, כן, כן. אמ, אוקיי. עכשיו, אני אומר, אוקיי, נניח שהאיכסיות, אם יש לך פה עוד משהו שאתה מחכה איתו, אז התשובה היא כן. זוכרים את הפחת הנקניק שלנו? שהתחלתי לחפור עליו, שהוא לא באמת כסף, אבל כן צריך לכלול אותו, כי... אז הגיע הזמן להוסיף אותו חזרה. יש התאמה נוספת שמדברת על הוספה או החזר פחת, לפעמים אוהבים לקרוא לה. אוסף, פחת. עכשיו, רגע, בואו נוסיף את זה כאן. הוצאות הזרימיות ללא פחת והוצאות פחת. ואז אני אומר כאן, אני אעשה את זה... שאיכשהו יראה יותר אינטגרטיבי, ונאמר, סבבה שהוצאות פחת נרשמות כאן כהוצאה, מה קשור אוסף פחת או? ואז אנחנו אומרים, להוצאות פחת בהסתכלות מלאה יש שתי השפעות. אז ההשפעה הראשונה של הוצאות פחת, למעשה בחלק הראשון או העליון של הטבלה הזו, היא כמו כל הוצאה אחרת. למה? כי כשמחשבים את הרווח, כשעלבתי רכושיו ומס הכנסה וכולי, הפחת הוא חלק מהנתונים שינוכו. זה קודם כל. אבל מעבר לזה, יש השפעה נוספת, והשפעה הנוספת הזו של הוצאות הפחת, היא בעצם בחלק התחתון של הטבלה, וזה יהיה תמיד בסימן חיובי. למה? כי בעוד שהוצאות פחת כן מקטינות את הרווח שבגינו אשלם מיסים, וזו עובדה, הרי שבתכלס כסף לא יצא. אז התהליך שאותו אתם אוהבים להראות בקורס, יש כמה כלים לעשות את זה, זה לקחת את הפחת, להוריד אותו, כדי שהבסיס לחישוב המס יהיה נכון, ואז אני מוסיף אותו חזרה כדי להתמודד עם ההבנה הזאת, שוואלה, שייקה, לא באמת שילמת 150, זה לא יצא. הדבר הזה הוא רעיוני, הוא על הנייר, הוא עזר לך לחשב את המס, ו-once המס חושב, תחזיר את זה חזרה, תנטרל את זה, כדי לבטא את העובדה שאין פה באמת תזרים יוצא. אז לפחות ברמה הטכנית זה לא מאוד נורא. ברמה המהותית זה משגע פילים, אבל ברמה הטכנית זה לא מאוד נורא. כי אתה בעצם מוריד פחת, מחשב מיסים, ואז מחזיר אותו, כי הוא לא באמת תזרים, ושתי ההשפעות הללו יהיו מבחינתנו כל הזמן בתהליך העבודה שמוצג אצלכם במבחנים. סמן את זה במסגרת, ככה יפה. אוקיי, יש לנו כאן עוד משהו מאוד מעניין שלא דיברנו עליו, לדעתי לא יותר מדי. בואו ננסה לראות לאן הגענו. נראה, ככה, ככה. ונראה סך הכל תזרים מזומנים נטו לכל שנה. נעשה סמי וסוסו, אני יכול להתיק פה עם העיצובים, שלי כיף. אם כבר אז כבר, לא יודע אם עשיתי טוב, אז עושה <אז אז> את זה מסקרץ'. לוקח פשוט את הרווח לפני מס, מוריד מיסים, מוסיף את ההתאמות ומוריד אותן בהתאם, לפי הסדר. ואלו הערכים שקיבלתי. מינוס 700, 190, 190, 190, 330, זה כל הסיפור שלי פה. עכשיו, אחרי כל התהליך הזה, אני יכול לבוא ולחשב גם את ה-IRR וגם את ה-NPV, מה שבא לי. בדרך כלל רוצים לחשב פה את ה-NPV, אבל אנחנו נחשב גם IRR בשביל הספורט, כי יש פה היגדים שקשורים לזה. אז בואו נעשה את זה. אני ארשום את זה פה אולי למטה? לא, אני ארשום את זה פה. ‫נרשום כאן. ‫להלן הסברים מפורטים. לגבי השורות, כל שורה ושורה בטבלה, בטבלת חישוב ותזרים נטו. once okay. יש לי את השורה הזו, אז כבר החיים שלי הופכים להיות מאוד קלים, כי כל מה שאני צריך לעשות זה לעבוד עם קאש וסיימתי את הסיפור. כעת, נפעל לחישוב מתבקש. NPV או IRR, תלוי בקונסטלציה, באמצעות פונקציית קאש. אז בואו נעשה את זה, יהיה לנו קאש. ומה אמרנו? אמרנו לאט. קודם כל I אחוז. בפרויקטים, I אחוז הוא בעצם מחיר ההון. מחיר ההון כאן 10.2 אחוז, אני רושם לי פה? תזכורת. בפרויקטים, ה-I אחוז... הוא מחיר ההון, יופי, ואז אני יורד טיפה למטה, יש לי CSHD אדיטור כזה, ואני מצביע עליו ולוחץ על EXC, ואני מקבל את האקסל הקטן והאהוב שלנו, עם ה-X למעלה וכל החמודים משמאלו למעשה. ה-X החמודי הזה, אני לוקח אותו כאן, ופשוט מזין לתוכו את כל התזרימים בזה אחר זה, לא סוגריים, לא נעליים, כמו שאני רגיל, מינוס 700, 190, 190, 190, אחרי כל אחד מהם EXE לעבור שורה, ו-330. שימו לב, אני מזכיר לכם, במחשבון פיננסי, הערך המוזן באחת, הוא למעשה תזרים זמן אפס. כך מוגדר המחשבון, זה תזרים זמן אחת, זה תזרים זמן שתיים, תזרים זמן שלוש, ותזרים זמן ארבע ואחרון. אז לא הייתי צריך לדלג או לרשום אפס בהתחלה, כי כבר היה תזרים מזומנים מיידי ראשוני. יוצא החוצה, נותן בו ב-escape, ולא נשאר לי יותר מדי. Uh, בהקשר הזה, אני אעשה סולב על NPV קודם כל. קבל תוצאה, תכף uh, נראה מה יצא לכם גם. אני אעשה את זה באקסל כי אני נקניק. מינוס חמשת אלפים שלוש מאות תשעים וארבעים. מה שנקרא, כל זה ולא כדאי, נכון? אה? אז נעשה כן, פה נדבר, נאמבר, כן, לא קריטי כל כך. כן. ו ועכשיו ללחוץ עוד פעם על אסקייפ, כי יש גם מגדים שמדברים על ערר, ונעשה סול על ערר. ייקח לו זמן בטח לחשוב וכאלה. ואנחנו אמורים לקבל uh, תוצאה. עכשיו, שימו לב, אם בשאלה מסוימת מבקשים, גם מבחינת המסיכים, לחשב גם NPV וגם IRR, אנא התחילו עם NPV, ורק לאחר מכן, IRR. הסיבה היא סיבה טכנית לגמרי, רבותיי, כשאתם מחשבים או עושים סולב על IRR, בלי שתרצו, המחשבון הפיננסי מעתיק את התוצאה ל-I אחוז, ואז אם לא תשימו לב ותעשו סולב על NPV, סולב NPV יהיה במחיר הון שגוי. עכשיו אפשר לאפס את המחשבון ולהימנע מזה וכולי, אבל אנחנו רוצים לעבוד מהר, גם ככה לקחנו יותר מדי זמן התרגיל הזה, אז לזכור. אם בתרגיל מסוים, מבחינת מסיכיו, צריך גם NPV וגם IRR על נתונים קיימים, קודם NPV, אגב זה גם הגיוני, כי NPV הוא המלך, ורק אחר כך IRR. עכשיו <אף> כמובן... עכשיו <אף> <אפשר> ה-NPV <אף> שלילי, אז אנחנו אומרים שזה לא משתלם. יפה, עכשיו אני יכול לעבור על הדיון בהיגדים, בקטנה, טיק טק. א' <אף> אומר שלא כדאי לבצע את הפרויקט, שזה נכון כשלעצמו, כי את אומרת NPV שלילי וכולי, אבל הוא מנמק את זה בכך שלא ניתן לדעת מה ה-IRR. ההיגד שגוי. ניתן לחשב את ה-IRR, ראינו את זה ל-יופי. ב. קיימת אדישות, כבר אני יכול לשלול. ההיגד שגוי. אדישות מתקיימת כאשר NPV שווה ל-0, ובמונחי IRR, כאשר ה-IRR זה למחיר ההון. למחיר ההון. כאן לא מתקיים לא זה ולא זה, ולכן ההיגד הזה שגוי. ג' אומר, כדאי כי ה-NPV הוא גועל נפש, ממש לא שייך, ההיגד שגוי, ה-NPV שלילי וסכומו לעיל. ד' אומר, לא, כי ה-NPV שלילי, נכון מאוד. ההיגד נכון, ה-NPV שלילי, ואת זה אני מסמן בצורה הזאתי. ועושה לו מור קולוס, עושה לו קרניישן. אי חסרים נתונים, לא חסר שום דבר. ולמעשה אני סיימתי את הסיפור, בסדר? אז זה הדבר הראשון, כשבעצם אם תשימו לב אם אני עובר על השאלה הזו ממעוף הציפור, החלק האחרון הוא חלק טכני, לא אמור להיות מאוד מעצבן, זה העניין של הוצאות פחת, לשים לב טוב לצורך לחשוון, הן לא נתונות כערך מפורש שאני צריך לזכור להתייחס אליו, אולי אני אסמן אותו באיזשהו אדום כי הוא דורש תשומת לב מיוחדת. נושא נוסף הוא הנושא של רווח ההון, וכמובן סדר הפעולות שמתייחס גם לעלות ההשקעה, גם לתמורה ממכירת ההשקעה, אבל בעיקר לתיקון חזרה של הפחת. כל שאר הפריטים לדעתי הם מאוד הגיוניים, כלומר אם הייתי אומר הכנסות, פחות הוצאות, פחות מיסים, זה טריוויאלי. העובדה שצריך להוסיף את הפחת חזרה, העובדה שצריך לכלול את רכיב התמורה מהמכירה לפי עלות מופחתת, העובדה שצריך להתייחס גם לעלות ההשקעה בנפרד בלי ניסים, זה מה שיוצר לי פה את האתגר ברמה מסוימת, וזה כל הסיפור. רק שלא הכנסנו את העמודה הזאת לדף נוסחאות, נכון? אין לנו את ה... לא, הוא לא הסכים. הוא לא הסכים. הוא לא הסכים. רגע, אבל עוד דבר... תגיד, תהליך עבודה מנוסחה פה. אבל תשימו לב עוד... תשימו לב... רגע, תשימו לב עוד דבר, רווח הון, תמורה ממכירת השקעה וכולי, לא מופיע לנו בדף נוסחאות, זה דברים שלא היה לנו בתרגול האחרון עם שי. אז אם תסתכלו למטה בדף נוסחאות בבניית תזרימי מזומנים, אין את זה. זה דברים שאנחנו צריכים לזכור עכשיו בעל פה. כן. וזה מרגיז שאנחנו פחות מ-48 שעות לפני מבחן, אנחנו כאילו לומדים דברים חדשים, שאנחנו לא למדנו וזה ממש לא בסדר. אבל טוב, זה כבר לפרופסור. טוב. Um, שי, split. אתה יכול שנייה? פתרון, שנייה. במבחן מספר 2, שאלה ראשונה, גם יש, מה? רגע, היה לנו פה במבחן הזה עדיין שאלה 8. יש לנו שאלה 7. יש לנו כאן עוד את שאלה 7 שרצינו. כדאיות פרויקט. כן. איך מוצאים את אפשר לפתור את זה, אפשר לפתור את זה, אין בעיה. השאלה שלי... האם לא שווה השאלה שלך ימית היא גם על תזרימי מזומנים כאלה בטבלה הגדולה? אני חושב כאילו רק... אבל יגדים, איך זה נקרא, נו מסיחים, שרק זה כאילו זה בלי טבלאות ועניינים, זה רק פשוט לעשות... אה, זה תיאוריה? כן, זה כאילו באיזה סוג הדברים שאפשר לעשות אותם מהר, בדיוק. בסדר, אפשר לעשות את זה. אבל שנייה, אז בואו נסיים רק את המבחן הזה. פה בשאלה שבע, מה שפאולינה אומרת זה שצריך לחלץ פה את הריבית, כמו שאתה אומר, זה חילוץ מיחסי. Yeah, בואי שהוא נקרא יחס... את השאלה, נהיה כולנו ביחד, בסדר? Okay. אני לא עם מושג על מה מדובר כל כך עדיין. Okay. אני רושם לי פה כותרת. שאלה שבע, רגע. שאלה שבע, goes like that. לפתיחת חנות נדרשת השקעה מיידית בגובה 500,000 שקלים. אוקיי. Okay. היועצת הפיננסית חישבה ומצאה שבסוף כל שנה צפוי תקבול נטו בגובה 75,000 שקלים וכי הענן הוא 20,000 שקלים. ושואלים אותי, מהו מחיר ההון לפיו בוצע החישוב? בעצם אין לי פה את ה-I%. עכשיו, הדבר הראשון שאני אוהב לעשות במצבים כאלה זה קודם כל לדעת מי נגד מי, כאילו מה, מה קורה פה על ציר הזמן. ונכון שזה לאינסוף תקופות, אבל עדיין מבחינת הרעיון. זאת אומרת, אומרים לי כאן מקרה שבו אני מסמן לעצמי את הנתונים, יש לי כאן, אין לי כאן מיסים, אין לי כאן שום דבר. שאלה זו, אולי נתחיל מזה, שאלה זו, בשונה מקודמתה, לא דורשת מאיתנו לייצר סוג של פסיפס עם מגוון רכיבים תזרימיים כדי לחשב את התזרים נטו בכל שנה. התזרים נטו, בכל שנה, נתון לגמרי, השקעה ראשונית בזמן אפס של חמש מאות אלפי שקלים ותקבול נטו אחרי מיסים, אחרי הכל, בסך שבעים וחמש בתום כל שנה. בנוסף ציינו שהענן NPV הוא עשרים אלפי שח. עכשיו, הנעלם פה הוא נעלם אחר לגמרי והוא בעצם מחיר ההון. ושאלה כזו היא באמת שאלה יותר מורכבת מבחינת תפיסה, כי אני לא יכול סתם להציב פה עכשיו ערכים בטבלה, מה, מה אני מציב? כלומר, הענן כבר נתון לי, אין לי איך אציב את ה-NPV, זה תמיד משהו שאני עושה עליו סולד. אז באמת, וגם התזרים עצמו הוא אינסופי, מה, איך אני אזין אותו בקאש? זה לא מסתדר. ואז אני אומר את הדבר הנחמד הבא. טוב, האמת שהכל פה פתרון. אני אומר, כאשר עוסקים בסדרות, אין סופיות. גם אם בחלק מהמקרים אפשר להשתמש בקיצור דרך של מחשבון פיננסי, רגע, אני רואה כאן בקשה בצ'אט, יפה, אמרה אלינה, פיו פחות השקעה, נכון, אבל אני רגע אעשה את זה באופן עקרוני, גם אם בחלק מהמקרים אפשר להשתמש בקיצור דרך של מחשבון פיננסי, צריך להכיר את הנוסחה המתמטית שאומרת ערך נוכחי, כלומר pv, באמת לא mpv, תכף נראה, של סדרה אינסופית קבועה, מחושב <ח> לפי <ח> היחס בין התשלום או התקבול התקופתי הקבוע לריבית שיעור הריבית או שיעור ההיוון, שזה אותו דבר רק כשעוסקים בחברה ובפרויקטים בעצם הנוסחה הכללית, אם אתם מכירים אותה קצת אחרת, אין לי בעיה לשנות את הניסוח, אבל זה באופן כללי אומר שה-PV הספציפי של התקבולים הקבועים, עזבו אתכם השקעה, הוא בהגדרה ה-payment של התקבולים הקבועים, חלקי הריבית, או חלקי מחירון, וואטאבר. עכשיו, אני לא יודע מה הריבית, אני כן יודע מה ה-payment, אבל עכשיו אני נכנס לעוד הגדרה קצת יותר עמוקה. בנוסף, ברמה הכלכלית, ה-NPV מוגדר בתור הערך הנוכחי הנקי של כלל תזרימי המזומנים. זו גם הסיבה, לפעמים קוראים לו פשוט בעברית ענן, ערך נוכחי נקי. כלומר, אם ניקח את כלל התזרימים במונחי זמן אפס, או במילים אחרות, אם ניקח את ההשקעה המיידית, שהיא בהגדרה בזמן אפס או בהווה, ונוסיף לה את הביטוי המייצג, את הערך הנוכחי של יתר התזרימים, זה למעשה הענן או ה-NPV, נדמה לי שגם ראיתי איזשהי סגנון של נוסחה בהקשר הזה, ולא משנה אם סימנתם את זה אצלכם בדף עם סיגמות ודברים, בשורה התחתונה NPV הוא לגמרי עלות ההשקעה, לא משנה כרגע הסימון, יכול לסמן את זה גם אחרת, ועוד ה-PV, יהא אשר יהא, של התקבולים. כי ההשקעה היא השקעה מיידית, בזמן אפס, ואם רק אני אוסיף לה גם את הערך הנוכחי של התקבולים, אני מקבל בהגדרה את השווי הכולל, בואו נוסיף פה חיצים. מינוס I0, עלות ההשקעה המיידית, אם אני זוכר נכון, מישהו שלח לי דף או חלק מדף לא זוכר, וה-PV תקבולים מוגדר כזה, לדעתי, עם סיגמה ו-CF ובלאגנים. ממש, ממש, יש שם, שי, ממש יש שם בלאגן מדף נוסחאות עם הדבר הזה, עם הנוסחה הזאת. אבל שייקוני, הפרופסור כתב נוסחה אחרת בפתרון, הוא כתב NPV שווה עלות ההשקעה ועוד פיימנט לחלק ל-R. כן, ברור. אני פשוט אומר, מה זה הפיימנט חלקי R? למה אני צריך אותו? כי אני צריך את ה-PV של התקבולים שלי. ה-PV של התקבולים, בהינתן שהתקבולים הם סדרה אינסופית, זה ה-PV חלקי R שלהם, בסדר? אז ה-PV תקבולים פה בעצם זה בהינתן שהתקבולים אינסופיים, אז ה-PV תקבולים הוא כאמור פה. זו הסיבה שפתחתי את זה לאט. ואת באמת יכולה להגיד, שייקה, שנייה, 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 תעצור. אז אתה בעצם יכול להכליל את זה, אתה בעצם יכול לומר שתמיד ענן עם השקעה שלאחריה סדרה אינסופית קבועה זה מינוס ההשקעה פלוס תקבול חלקי ריבית, כן, אבל זה מתאים שוב למקרה הפרטי הזה שבו כל התקבולים קבועים והסכום או הסדרה היא אינסופית ולא למקרים אחרים שבהם אני יכול להשתמש ב-NPV או דברים אחרים. בכל מקרה אז עכשיו אני אקח את הדבר היפה הזה, אני הולך להציב בו כמו גיבור, מינוס ה-0 זה סכום ההשקעה, וההשקעה היא 500. ה-PV תקבולים, אני לא באמת יודע כמה הוא, אבל אני כן מכיר את המונה שלו. זה 75 חלקי ריקית, עכשיו לכאורה שני נעלמים, אבל לא באמת, כי תוצאת ה-NPV, תוצאת הענן, נתונה, והיא 20. וספציפית מהרכיב הזה של הביטוי, כי סכום הענן נתון, מקבל משוואה בנעלם אחד שאני אולי יודע לפתור. אגב, מי שלא אוהב לפתור את זה, יכול סתם להציב ולראות מתי זה מתקיים, אבל אנחנו נפתור את זה, ונראה איך זה עובד. אני לא יודע כמה זה יוצא, האמת היא. אז נעשה פה, נעשה פה, נעשה פה, הנה. הופה. אז יוצא 75 חלקי r, אני אולי קצת מפרט יותר מדי אבל לא נורא, שווה 520, כי זה עבר אגב והפך uh, לפלוס, ואז right arrow 520r שווה ל-75, ואז right arrow r שווה 75 חלקי 520, אם לא התבלבלתי, קורה לי הרבה, אתם מכירים אותי, ולא יודע כמה זה יוצא, וזו אמורה להיות התשובה. טוב, אנחנו נצטרך לבקש מהפרופסור, אחרי כל התרגולים האלה והמרתון למידה למבחן, להוסיף כמה נוסחאות שחסרות לנו בדף. 14, זה... 42. אבל זה ימית ואני נדבר איתו. אוקיי, okay, okay. שייקוני, אז באותה נשימה גם שאלה תשע זה אותו דבר, כאילו איך, איך, אני, איך מחלצים שם את ה... אז בואו okay. אני, אני רק ארשום את זה גם ככלל, בסדר? מסקנת ביניים. משוואה לחישוב ענן בסוגריים NPV הדורשת השקעה מיידית שלאחריה סדרה אינסופית קבועה היא, כמובן בפירוק הנוסחה כמו שעשיתי פה, הדבר הזה, רגע. זהו, רגע. אני אשים פה, אני אשים פה, אני אשים פה. ונרשום פה מקרא אפילו אם זה קצת מיותר, כי אולי אצלכם זה קצת אחרת, כאשר I0 זה מה שאני אומר על עצמי כל בוקר, אבל זה גם סכום ההשקעה המיידית, הפיימנט, הוא התקבול התקופתי הקבוע לנצח, ו-R זה בעצם מה שהיינו נוהגים לכנות במחשבון הפיננסי i אחוז מחיר ההון של החברה, או ריבית לאיבון, מחיר ההון של החברה זה בפרויקטים זה מספיק טוב, זה עכשיו אני מסמן את זה במסגרת כדי שיוכל לשרת אותנו במידת הצורך, ואת אמרת שיש שאלה מאוד דומה שנפתרת עם אותו רעיון, אז את יכולה להגיד כן, לי... כן, שאלה תשע, ממש תגלול רגע למטה, פה צריך פה לחלץ את ה-IRR. אה, יפה. אז באמת זה מאוד מאוד דומה, רק שהוא ידרוש ממני גם התאמת ריבית, זו שאלה טובה, אני אשמח לעשות אותה אם אתם מסכימים, כי היא גם כוללת התאמת ריבית קטנה שהרבה חבר'ה אוהבים, וזו לא שאלה ארוכה. בוא אז בואו ניכנס שתדעקו. עוד שאלה? תשע. שאלה תשע. תשע חוזרת על עצמה גם במבחן שלוש. יופי, אז בכלל טוב. אה, את אומרת שלא טוב? לא, אני לא לא, לא היא מופיעה פעמיים גם במבחן הזה וגם במבחן שלוש. שאת שלוש פתרתם, אז את אומרת לדלג? תגידו לי מה שאתם רוצים. לא, לא, לא לדלג, זה טוב, לא, זה אומר לא, שאני לא אוהב אותה. זה אומר שזה יהיה במבחן שלנו, בואו נפתור אותה. אז אבל מה ראש נשאר? אבל מי שזה... זריז, זריז, כי זה... אני אשתדל. מהו השת"פ של פרויקט הדורש השקעה ראשונית של 200,000 וצפוי להניב אחת לשבעה חודשים תזרימים נקיים של 15,000 שקלים לנצח? ואז אנחנו אומרים, גם בשאלה זו, בדומה לשאלה 7, ישנו דיון בפרויקט שכולל השקעה ראשונית מיידית, שאחריה רשימת או רצף תזרימי אינסופי קבוע. בהתאם, משוואת הענן תהיה זהה גם היא, אני נתיק אותה חצי שנייה קופי-פייסט, לפה. יופי, זה ככה כעיקרון בסיסי. עכשיו אני אומר, רגע, אבל מה רוצים בשאלה הזו? האם נתון הענן ואני רוצה את הריבית? התשובה היא לא. בשאלה זו נדרש דווקא ה-IRR, ואין נדע בדבר ערך ה-NPV הענן עצמו. לא נורא. מדוע? משום שלפי ההגדרה המתמטית, ה-IRR הוא אותו ערך של מחיר הון, במקרה של המשוואה הזו R, שמוביל ל-NPV שווה ל-0. כלומר, אני לגמרי לוקח את המשוואה הזו, אני לגמרי כותב במקום NPV 0, אני לגמרי כותב במקום המינוס I0 את סכום ההשקעה, עכשיו 200,000 או 200, אני לגמרי רושם בפיימנט את ה-15, וה irr הוא בהגדרה, או זו בהגדרה, לא סתם ריבית, אלא ריבית מאוד ספציפית, שאם מאבנים בה, אם מחלקים בה לטובת התהליך, מקבלים בה הגדרה ענן אפס, זו ההגדרה. וזהו, ומפה זו משוואה בנעלם אחד. ואני יכול למצוא את ה-IRR, וכדי לקצר ולחסוך לכם זמן, אשמח אם תגידו לי מה התוצאה, או שאני אעשה את זה בעצמי, כי אני מקניק. 13.2. תודה רבה. אתם רואים? כמעט עשיתי טעות. ה 13.2. יופי. זאת אומרת שבשני המקרים נעזרתי לגמרי באותה משוואה, רק שבמשוואה הראשונה אמרו לי מה ה-NPV, במשוואה השנייה אמרו לי בעקיפין, שה-NPV שווה 0, כי R שמוביל אליו זה ה-IRR בהגדרה, זה הסיפור פה. כן, אבל זה לשבעה חודשים. בדיוק, כן, זהו, אבל אנחנו עשינו את זה בשני שלבים. אה, אוקיי, אז בגלל זה שאלתי... זה הטריק. לא, אבל בגלל זה שאלתי, זה לא 13-2, אז זה פחות. לא, פה זה 0.075. אה, אוקיי. אז שבעה וחצי אחוז, מצוין, ואז אנחנו אומרים... אבל רגע, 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 שי, רגע, אבל שאלה. שנייה, שנייה, שנייה. בתשובות של הפתרון למבחן, הוא נתן נוסחה אחרת של pv שווה payment כחלק ל-r, ולא מה שהראית פה. אה, הוא הגבר. בחר להעביר אגף. הרי אם אני מעביר את המאתיים האלה לפה... אבל למה הוא קרא לזה pv? הוא אומר, הנוס... תראי. הנוסחה פעם. היא pv שווה payment להגיד, כחלק ל-r. כי להגיד uh, הענן שווה לאפס, זה כמו להגיד, ההשקעה שווה לערך נוכחי של תקבולים. זה פשוט להעביר אגף. אני אוהב, <שקעה> זה לא שונית. חובה, וזה לא חובה, פשוט להשתמש באותה נוסחה כל הזמן כשאני יכול, כי זה פחות בלגן בראש, אבל זה אותו דבר, להעביר את המאתיים אגף, להגיד, המאתיים שזו ההשקעה הראשונית, זה בעצם ה-PV של ההשקעה, וזה צריך להיות שווה ל-PV של התקבולים, זו דרך קצת יותר, לא יודע, מתחכמת או אלגנטית להגיד את זה, אבל אני משאיר את זה ככה. עכשיו... שי, יש את זכרסות לגבי שזה ההשקעה הצפויה להניב, אחת לשבעה חודשים. יפה. ואז <אח> אנחנו <אח> אומרים, בשאלה הקודמת, שאלה שבע, התקבול היה שנתי, מחיר ההון שנתי, כי ברירת מחדל, והכל טוב. כאן, מה שקורה זה זכרו, כאשר מחלצים ריבית כלשהי מסדרה, סופית או אינסופית, מתמטית או באמצעות נוסחה. הריבית או מחיר ההון הוא תמיד לתקופה הזהה לפרק הזמן בין תשלומים בסדרה. בשאלה שבע, התזרימים היו שנתיים, הריבית שחולצה הייתה שנתית כנדרש, וסיימנו. בשאלה הזו, התזרימים הם כל שבעה חודשים, ולכן הריבית המחולצת היא לשבעה חודשים ולא לשנה. לכן, הואיל והשאלה דרשה שת"פ שנתי, עלינו לבצע המרה של הריבית המחולצת, משבעה חודשים לשנים עשר חודשים, כלומר לשנה. והדרך שבה נעשה את זה, בגלל שאין לי פה ריבית נקובה, המחושבת קול ובלאגנים כאלה, זה באמצעות הנוסחה הקצרה יותר של ההמרה, שמדברת על מעריך חזקה מתאים בלבד, שאומרת, ועוד פעם, R, E, או R, או IR, אבל בקיצור, שנתי, annual, כמו ריבית אפקטיבית, בסדר? שווה אחת ועוד IRR, שזה כמו ריבית לגמרי, לשבעה חודשים. אבל עכשיו יש פה טיפה טריק שהרבה לא אוהבים לגבי דפוס ההמרה, כי אנחנו בעצם אומרים, תראו, איך אני הופך שבעה חודשים לשנה? אני יודע איך הופכים חצי שנה לשנה, חזקת שתיים, רבעון לשנה, חזקת ארבע, חודשיים לשנה, חזקת שש. איך אני הופך שבעה? חודשים לשנה. אז התשובה המאוד נחמדה, נדמה לי שפעם אמרתי את זה, כשהמעריך מתחיל להיות מגעיל, זה לעבוד מצוי. ליחס בין הרצוי לבין המצוי. מה שמצוי, מה שמצאתי, יהיה במכנה של מעריך ההתאמה. אני מצאתי ריבית לשבעה חודשים, אני רוצה את הריבית לשנה, שהיא 12 חודשים, ולכן זה המונה, ו... עם זה אני מסיים. אז אני ארשום את זה פה ואז נציב ומדוע המעריך 12 חלקי 7 משום שהמעריך בהתאמת הריבית הוא היחס בין הרצוי הנדרש שנה 12 חודשים לבין המצוי הקיים ונושב בשלב קודם 7 חודשים וכמובן בהצבה אני יכול לקבל את זה ואז אני כנראה אקבל את ה-13 משהו, מה שאמרתם, נרשום את זה פה. כמה זה? 13.2 אמרת? אני לא זוכר. כן, שלוש עשרה נקודה שתיים. יופי. סביפו, סביפו, סביפו. עכשיו רגע, חשוב לי להיות מליץ יושר על הפרופסור, לא רק בגלל שלחמי נשען על קנה שרביט הקסמים שלו, הוא לא נתן פה שבעה וחצי אחוז, הוא לא נתן, שזה הכי obvious להפיל מחוסר תשומת לב, אני אדבר איתכם בתור, <אח> uh, לפעמים אני משרת גם כמרצה שכן יודע מה קורה במבחן, זה הכי קלאסי לתת שבעה וחצי אחוזים, וכמו שאני בהתחלה לא שמתי לב כי מיהרנו, פתאום אתה מפספס את זה גם. צריך להיות עדינים, מה לעשות? אוקיי, okay. uh, כן? היה, הייתה איזו אמירת רקע, או שנדמה לי? אולי לא, אולי כן? לא, טוב. אני מחפשת את הציאניד. <laughs> <laughs> תדעי לך, שאחרי שאת מסיימי עם המבחן, את פתאום תגידי, מה, מזה נלחצתי? אה, איזה צרות יש בעולם. אני צריכה שהיא תגיד, 96, איזה באסה, זה לא 100. אה, הבנתי. <laughs> <ביי, ביי, שיור. laughs> <laughs> לא. רק שתדעו, רק שתדעו. כל מי שרוצה לעשות דוקטורט במימון ולהיות פרופסור אבודי, לדעתי 85 מספיק, זה ממש זה. גם הפרופסור אבודי יכול להיות המנחה שלכם, וזה, יאללה חבר'ה, קריירה אקדמית, תחליפו אותי עוד מעט, אני מזדקן. אוקיי, מוזמנים לארגן לי את השאלה הבאה, אני אעבורכם פה. אני ממש אשמח שנעשה קצת ריביות, אני מרגישה חדולה יאללה. מזה. אני אגיד לך רגע, פתוח לך שאלה שמונה, תסתכל רק בשאלה, רשום אם המדד היה 112 ביום מן ההלוואה, 118? וואו, הקדמת אותי כפרה על יש פשוט בלבול קל, נכון. אני אגיד לכם רק תשימו לב שאיכוני, בדף נוסחאות כתבנו שזה המדד, המדד חלקי, אני אגיד לך מה, מינוס אחד... ואצלו בתשובות הוא לא עשה מינוס אחד, למה? <תלוי>, תלוי מה את רוצה לעשות. כלומר, אפשר לחשב את האינפלציה לפי היחס בין המדדים פחות אחת, ואז לכפול באחד ועוד האינפלציה. ואפשר <תלוי> פשוט לכפול במדד בסיס, מדד ידוע, חלקי מדד בסיס. Whatever floats your boaty. כלומר, אם אני רוצה לבוא ולהגיד שהמדד עלה, סתם זורק לך, כן? מ-100 ל-115. עזבי כרגע את <תלו> מה שכתוב פה. אז אני בעצם טוען, יש לי שתי דרכים להגיד את זה. או להגיד שהמדד עצמו עלה ב-15%, ואז להוסיף את ה-15% לסכום הבסיסי, mm -hmm. או מראש לכפול את הסכום ב-1.15, שזה היחס ביניהם. כאילו, פוטטו-פוטטו, כל אחד מה שהוא אוהב, בסדר, לחשב את היחס ולכפול ב-1 ועוד, או לכפול ישר ביחס בין המדדים, זה ייתן את אותה תוצאה. עכשיו אם אתם רוצים, אני יכול לכפ... לפתור את זה שנייה ולהראות לכם גם וגם. יש <וואת> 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 את התשובה הזאת, תסתכלו ממש, זה פשוט בפתרון של פרופסור עבודי. הוא כפל <וואת> את 8, ה... את הפיימנט כפול 118 לחלק ל-112, <וואת> וקיבל. כן. <וואת> כן. או לכפול ביחס בין מדדים, או לחשב את היחס בין המדדים פחות אחת, ואז לכפול באחד ועוד אינפלציה, שזה יותר מסורבל, אבל עקבי מה שעשינו כל הזמן. <וואת> שאלת כל הזמן שאלה חוזרת וזה כל נושא, כל נושא של ההמרות של הריביות פעם אחת בנקובה עם מכפילים מחלקים פעם אחת בנוסחה של הריבית ריבית פעם אחת בנוסחה של ההמרה עם הריבית האפקטיבית ולא תמיד זה ברור לפי המילים שבשאלה לאן הולכים כן <ע> <ע> תראה <ע> <ע> זה <ע> <ע> עוד, <ע> יש כאילו יש שלוש המרות לפי, ה... לפי הנוסח, כאילו. <ח> <ח> אבל רגע, חברים, יש לנו רבע שעה ואין לנו יותר את שעה לכל פותרי המבחנים עד היום, רגע, שנייה, לכל מי שפותר פה את כל המבחנים. זה נושא כולנו אבל שאני חושב שכולם נוגעים. קורל, בואו נתמקד בריביות, כולם רצו. כולם נוגעים בו. אבל אין עוד, עוד שאלה. עכשיו, אנחנו צריכים חזרה לריביות, דיברנו על זה גם לפני, <ח> ש... <ח> לפני המפגש. אין בעיה, אבל אין עוד שאלה קשה שמישהו לא הצליח לפתור? יש לך שתי שאלות שאלו אצל הרבה מאוד חבר'ה פה בקבוצה שהצליחו לפתור את רוב המבחנים אז במבחן שלוש שאלה אחת עשרה וגם במבחן שתי שאלות האלה כן ראשון זה המצמדות יופי מבחן שלוש שאלה אחת עשרה שאלה אחת עשרה כן במבחן השני שמתי גם שאלה שהרבה שאלו רגע. חבל שאתם לא נותנים לתת לנו חוקים ספציפיים להצמדות ואיזה שהן אנקדוטות זה היה עוזר לנו יותר. אין לי בעיה אני לא מחליט פה אני פה לעזור. גם לכם. אנחנו נוכל להקיש לכל הבעיות שלנו בריביות. אני ו... גם חושב אני גם חושב כי זה משהו שהוא מאוד שדרתי שידר... כזה מה... כל שאלה כמעט נוגעת בריבית. חד משמעית, 70% מהמבחן הזה זה הצבה של ריביות, אחרת אתה, כל שאלה מתפזרת לשם. נכון, נכון. אם תרצה אם אתה נשאר איתנו עוד שעה, נכנסנו. שי, נו, אין לך תוכניות, גם ככה זהו פורים נגמר, תעזור לנו. לא שעה, אפילו. חברים, אבל גם השאלות האלה שהועלו פה, יש בתוכם ריביות, אז הוא יתייחס אליהן, ותוך כדי זה הוא ייתן את למדודות לריביות. גם תקשיבו אני אשלח לשי את מה שכתבתי לכם בקבוצה, הוא יאשר את זה וזהו, וזה יהיה האנקדוטות האלה שאתם מחפשים. חבל על הזמן, יש פה שאלות מספיק. קשות. אני לא חושבת שזה מספיק, אני חושבת שיש לנו... אבל אדוה זה... המותק, הוא לא יצליח ב-12 דקות ללמד אותך ריביות, אל תתבאסי. בואי, הוא זה קורס שלהם. אני אמרתי, זה מה, זה מה זה שקבענו ו... לפי, לא משנה, אוקיי, תעשו את זה. ריביות האלה זה משהו שכולם חוזרים עליהם ושואלים, לא, כולם חוזרים זה מאוד מבלבל. זה 12 דקות, ב-12 דקות לא נצליח לל הוא ייתן עוד כמה דקות אם צריך, ושוב פעם, הוא לא מלמד אותנו עכשיו רביעות, הוא נותן הוא עוד פעם קצת דגשים כדי ש, שזה יעזור לנו, הוא שם לנו עכשיו חמאה כדי שנוכל לזרום עם שאר השאלות. אני אתן כמה אנקדוטות קטנות, בסדר? יאללה. <אז> וזה כמובן לא יכול לכסות את כל המקרים, אבל נשתדל שלפחות יהיה לנו קצת סדר. אנחנו אומרים ככה, בשאלה הדורשת, זה קצת טריקי, כי זה צריך להפריד את זה לחלקים, אבל אנחנו נתחיל. שאלה או שאלות הדורשות באופן ספציפי חישוב ריבית, ממש שאלות שהתשובה להן היא ריבית באחוזים, בסדר? ואז נאמר בשאלות אלו ניתקל בניסוחים כגון נטלת הלוואה לשנה בריבית בשיעור עשרה אחוזים, ריבית שנתית בשיעור עשרה אחוזים המחושבת כל רבעון, או נטלת הלוואה לשנה אה, בריבית מראש בשיעור 8%, אחוזים וכולי וכולי. והנדרש יהיה מהי הריבית האפקטיבית, או מה הריבית האפקטיבית בחלופה העדיפה, או מה שזה לא יהיה. בהקשר הזה יש לנו אה, שתי נוסחאות עיקריות, האמת, אני רוצה להוסיף כאן עוד אפשרות, נטלת הלוואה לשנה בריבית חודשית 1% וזה הכל. ואז אנחנו אומרים... יש לנו כאן, אה, אופס, שלושה מקרים, מקרה א', מקרה ב', מקרה ג'. מקרה א', ריבית המחושבת כל ואיננה ריבית מראש. באופן כללי, נוסחת ההמרה כאן דורשת... שני צעדים. הצעד הראשון הוא לחלק את הריבית לתקופת חישוב אחת, נניח בארבע, בשתיים וכן הלאה. הצעד השני הוא לתאם את התקופה כנדרש עם חזקה. הדרך שבה הצגנו את זה, ושווה גם לחזור על מערך התרגול שבו עשינו את זה, אמרה שהריבית האפקטיבית תהיה אחת ועוד R גדולה, חלקי משהו כדי לתאם את הריבית בחזקת משהו, שהוא לפעמים משהו אחר, כל זה פחות אחת. כאשר, בואו נשתדל לתת פה מקרא קטן, כאשר r זו הריבית הנתונה, n זה מספר תקופות חישוב הריבית בתקופה הנתונה, אם למשל זה שנתי וזה מחושב כל רבעון, מחלקים ב-4, ו-m הוא תשובה קצת אחרת, כי הוא מייצג את מספר תקופות חישוב הריבית בעצם בתקופה הנדרשת. אז אנחנו נצטרך לחלק ואז לעלות בחזקה ולחשוב. אם זו ריבית שנתית, מחושבת כל רבעון, אני צריך שנתיים, מחלק בארבע חזקת שמונה, זה מקרה אחד. מקרה ב', ריבית מראש, המחושבת כל כך וכך. או ריבית מראש נקודה. לפעמים היא מחושבת כמה פעמים, לפעמים לא. אני לא יודע מה יהיה. ואז אני אומר, אותו רעיון בעיקרון, רק שמה? במקום שהריבית תתווסף בחישוב עצמו, היא מנוקה במכנה. כלומר, <ע> אותו רעיון בדיוק, <ע> רק <ע> מה? ‫במכנה ואחר <ואתה> במונה. <ע> מה זאת אומרת, שייקה? אז בואו נרשום. <ע> כאשר, <ע> מה זה D? D זה הריבית שמתפקדת כריבית מראש. ומה זה ה-N? זה מספר תקופות חישוב הריבית מראש, בהרבה מקרים זה יהיה אחת, אבל איך תדע. וה-M הוא כמו תמיד, מספר תקופות חישוב הריבית בתקופה הנדרשת. בעצם אומר שגם במקרה הראשון וגם במקרה השני, גם בריבית הריבית, גם בריבית מראש, התהליך הבסיסי של שני שלבים של שלב החלוקה ושלב החזקה להתאמת התקופה הוא דומה, ההבדל הוא איפה זה יבוצע, בביטוי עצמו או במכנה שלו, בפלוס או במינוס לפי העניין. אם חלילה יהיה מצב שבו יש שילוב של ריבית המחושבת כל יחד עם ריבית מראש, לא יודע אם יגיעו לשם, אין לי מושג, אני אציג את זה אאודר, אז זה בדיוק אותו רעיון, רק שיהיה לנו מונה ומכנה שהם בעצם עקביים עם מה שמופיע כאן. כלומר, לוקחים את הריבית הרגילה, בודקים כל כמה זמן היא מחושבת, עושים עליה התאמה, וכמובן לוקחים גם את הריבית מראש ועושים עליה את אותה עבודה, פחות או יותר. כל זה פחות אחת, והשם יציל אתכם אם יהיה לכם דבר כזה, לא חושב שבכלל נכון לדון בזה בשעות האלה. עכשיו, זה לגבי, אגב, מבחינת שכיחות, ואל תתפסו אותי במילה, מבין שלוש המקרים, סליחה, שני המקרים הבסיסיים הללו, המקרה הזה הוא סופר חשוב, אבל הוא חשוב ומאוד נפוץ, רגע, בעיקר בשאלות שהן ייעודיות לריבית. הוא טיפה פחות נפוץ בשאלות אחרות, תכף אני אבהיר למה אני מתכוון. בשאלות ייעודיות לחישובי ריבית. ריבית מראש גם אפשרית, שוב, אני גם לא יודע, אני לא חשוף לבחינה, אבל בגסות רבה, הווריאציות הבאות בתור הן טיפה טיפה, טיפה פחות נפוצות, never say never. עכשיו. רגע, אבל שי, רק תשימו לב שאצלנו בדף נוסחאות, שי לימד אותנו את הנוסחה המקוצרת לריבית מראש, אז תשימו לב שזאת הנוסחה שמופיעה לנו שם. שבשי, שיש אחד פחות D פשוט. כן, אתה לימדת אותנו. כן, קלה, והיא לא מחושבת כמה פעמים, אז ה-N שווה אחת, ה-M שווה אחת, זה מקרה פרטי, נכון. אה, אוקיי, עכשיו, מקרה ג' הוא המקרה הנחמד ביותר, ואגב, בשאלות שהן שאלות היוון, שאלות ערך נוכחי, ערך עתידי, הוא דווקא הנפוץ ביותר, הכי נפוץ, כי הוא משתלב בהכי הרבה שאלות. מקרה ג' ריבית שאין נתון ספציפי לגבי סוגה, אלא רק יש לתאם את תקופתה. ‫ממש אומרים, הריבית היא חודשית, תן לי ריבית שנתית. זה מקרה ג'. במקרה שכזה, המהלך הוא מהלך אחד, הוא חישוב אחד, אני רק צריך חזקה ולא שום דבר מעבר, ואז התהליך שלי הוא כזה. נעשה כאן. R E שווה... אחת ועוד ריבית אחרת בחזקה כלשהי פחות אחת, כשהחזקה הזו היא בעצם רצוי חלקי מצוי אם תרצו. אז כאשר r תהיה הריבית הנתונה שאין לגבי הנתון, על מחושבת קול או מראש או קללות כאלה, וה-m שלי, המעריך, הוא היחס בין התקופה הרצויה למצויה כדי להתאים את התקופה. זה כל הסיפור. עכשיו, מבין כל המקרים האלה, כדי להתייחס גם לשאלה שלכם ברמה מסוימת, זה לא בדיוק מתייחס, אבל נותן כיוון לשאלה 11, זה הנושא של um, חישוב ריבית, שאין נתון לגביה, אבל היא משתנה. איך אני מגיע לריבית לתקופה כוללת? סוג של יישום של ערך עתידי. אז זה גם פחות נפוץ, אבל אני אראה את זה. סוגיה, אני לא אקרא לזה מקרה, סוגיה. נניח שנתונה ריבית של. שמונה אחוזים בשנה ראשונה, עשרה אחוזים בשנה שנייה ושנים עשר אחוזים בשנה שלישית ולא ידוע או לא נתון סוג הריבית או דברים אחרים. כיצד נחשב ריבית לתקופה של שלוש שנים? במקרה שכזה התהליך הוא מזכיר מאוד ערך לא עתידי, ריבית דריבית, פשוט, פשוט נגיד כמו שאת אומרת ה-RE שלי, במקום שהוא יהיה סתם אחת ועוד R, R -E, הוא יהיה אחת ועוד הריבית הראשונה, כפול אחת ועוד הריבית השנייה, כפול אחת ועוד הריבית השלישית, וכמובן, אחרי כל הבלגן הזה, בגלל שאני רוצה רק אחת, את הריבית, ולא אחת. את הערך הנוכחי, או את החישוב של הערך העתידי, סליחה, אז יהיה פחות אחת, וזה הסיפור. באחד התרגילים היה את הדבר הזה, ואז עשו בחזקת שליש. כאילו מה ממוצע? זה אם אני חושב את התוצאה ואני רוצה להפוך את זה. זאת בדיוק זה... שאלה 11. זאת בדיוק השאלה לפתעות, הזאת. יכול לפתור את 11 אם אתם רוצים. רגע, שי, אפשר לשאול משהו? אם זה באג"ח, אם זה משהו שנתון לי נגיד תשואה לפדיון באג"ח, אז זה מבחינתי ריבית אפקטיבית, אין שום נכון, התאמה? נכון, נכון. אז אני מחלקת רק בנגיד, נגיד מבקשים, לא לרבות, יודע רגע, מה. רגע, אני רושם, לרבות... יבון? רגע, לרבות תשואה לפדיון באג"ח, לרבות IRR אם את זוכרת שקודם תאמתי אותו לפי הנוסחה הזאת, בסדר? זה הקשר הזה. לרבות התאמה של מחיר ההון, מה שצריך. זקרונית רק שרשום ריבית נקובה או לא נקובה, מחושבת כל, אז אני מתייחסת לסחר הראשון. נכון, נכון. נקובה לא, נקובה זה, זה לחלק כמו תלמיד תיכון, נכון? ריבית נקובה וזה... זה רק, יום, זה רק אומר מהר הגדולה, אבל זה לא אומר אם היא נקובה מראש או נקובה מחושבת לא, כל... לא, אם לא כתוב מראש, כתוב ריבית נקובה 8%, לא יודעת. באיזה קונטקסט? אבל ימיתי, זה עוד פעם הסיפור אם זה מקצרה לארוכה או מארוכה לקצרה. אוי באיזה קונטקסט. אם הריבית היא ריבית נניח באג"ח, ריבית נקובה באג"ח, אז אני פשוט מחשב את הריבית יחסית. אני ארשום כאן סוגיה. סוגיה. לגבי... זאת קוראת תזכרי את זה, תחזרי לי <תאז> אחר כך. לגבי ריבית נקובה באג"ח, בסדר? החישוב שלה הוא יחסי פשוט תמיד. למשל, אם אג"ח משלמת ריבית שנתית נקובה בשיעור עשרה אחוזים פעמיים בשנה, כל חצי שנה, הריבית לפיה נחשב את הקופונים, את התזרים התקופתי, תהיה חמישה אחוז. אין כאן אפילו נוסחה לדעתי, זה קלאסי. בסדר? אבל במקרים אחרים יכול להיות שיגידו, מהי הריבית האפקטיבית, אם הריבית הנקובה היא כך וכך, ואז בדרך כלל יגידו מחושבת כל או משהו כזה. אם לא, בדרך כלל זה באמת יכוון אותי לעולם של חלוקה. עכשיו, יש עוד סוגיה, עושה את זה פה, עוד סוגיה, שיצא לי לראות, נניח, ומספרים לי על הלוואה בסך מאה אלף שק, הנפרעת בתשלומים חודשיים, כאשר הריבית הנקובה, היא 12% לשנה, ואין עוד מידע. איך אני, לאיזו ריבית אני מתייחס לצורך חישוב התשלום החודשי? זה לא 1% בחודש? <אחוז חודש> יש כאן, יפה. <דפי>. אז יש כאן שתי דרכים להבין את זה. הדרך הקלאסית אומרת, שי, עזוב אותך, זה גם חישוב פשוט. נכון. <בשך> אבל, <אבל <אח> אנחנו גם הראינו שבעצם מצב כזה דורש ממני לחשב ריבית אפקטיבית ומקרה פרטי שלה. כי מה שקורה במצב כזה, זה לא שיש כאן נוסחה אחרת. זה פשוט בגלל, רגע, עוד פעם, נעשה עכשיו, בגלל שיש פה ריבית נקובה שהיא 12%, אחוז, בגלל שהיא מחושבת כל חודש, כי ההחזרים הם כל חודש, ובגלל שאני רוצה חודש, שזה אחת, אז בהגדרה אני מגיע לאותו מקום. זאת אומרת שדווקא במקרה של ריבית נקובה באג"ח, בהגדרה זה חישוב יחסי, בריבית נקובה בהלוואה, זה יוצא חישוב יחסי, אבל זה נובע ממקור אחר. זה נובע מההבנה שהריבית מחושבת כל חודש, ולכן אני מחלק ב-12 כדי להגיע לחודש. העניין של טעם. איבדתי את תפושתם. כן. אבל שי, למה בחזקה זה לא אחד לחלק ב-12? כי אם חילקתי ב-12 כבר הגעתי לחודש, אז אני לא רוצה לחלק עוד פעם. בסדר? אז מתי זה כן יהיה השבר הזה? כשלמשל הריבית הנתונה היא לא נקובה, היא ריבית שנתית 12% נקודה, אני רוצה להמיר אותה לחודשית. אז הנוסחה הרלוונטית היא הנוסחה הזו, והיחס בין הרצוי למצול יהיה חודש חלקי שנה, אחת חלקי 12. לא, לא הבנתי. אני מזכיר שהוא אמר שמחלקים לכמה פרוסות שרוצים, ואז בוחרים כמה פרוסות רוצים לסנדוויץ', במקרה הזה אנחנו רוצים... חודש... מתוך ה... מאוד לא חשוב. אם היינו תקופה... נו, אבל גם פה אני רוצה רק חודש אחד, אז למה נכון, זה לא אחד אחד? בגלל שהריבית היא נקובה, את פרסת את החודש דרך החלוקה. וברגע שפרסת את החודש דרך החלוקה, את לא רוצה לפרוס שוב דרך המעריך. אם הריבית הנתונה לא הייתה נקובה, לא היית יכולה לפרוס לחודש דרך החלוקה. אם הריבית הנתונה לא הייתה נקובה, היית חייבת להשאיר אותה ככה, והדרך היחידה להמיר אותה לחודש, שוב, אם היא לא נקובה, זה על אחת חלקי 12 במעריך. אבל אם היה כתוב, ריבית 12% לשנה, מחושבת כל, נה נה נה, אז כן העלית החלוקה. באיזה שעה? כן, כי היה מחושבת כל. ואז המעריך היה אחת. אה, ואז הוא רוצה, לא היה שבר. אם אני רוצה שבר. את החודשי, כן, את רוצה לחזור לשנה, יהיה לך 12, אבל בדרך כלל שאלות כאלה הן תלוי במקרה. אז ו... אם היא מחושבת, רגע, אז אם היא מחושבת כל, אף פעם לא יהיה לי שבר בחזקה? <אז> יכול להיות לך, כן. אם היא מחושבת כל חצי שנה ואת רוצה את הריבית הרבעונית. אז ה-12% יהיה חלקי 2, ככה את מגיעה לחצי שנה, אבל אם את לא רוצה חצי שנה, אלא חודש, זה ייבח פה שישית. כל אלוהים ישמעו, ב... וואי וואי וואי. לא, הכל תולוי בנתונים, צריך לראות בעדינות איך אני עובד עם זה. ששוב, מה שחשוב לי לדעת זה קודם כל האינפוט, האם הריבית, אני ארשום את זה אולי, במילים אחרות, תמיד נרצה לדעת מה האינפוט, בסדר? האם מדובר בריבית ה... מחושבת כל, או ריבית ללא תיאור נוסף, וכן לאיזו תקופת ריבית אני רוצה להגיע, שזה יעזור לי למעריך החזקה ככל שרלוונטי. כמובן, יש את המקרה הפרטי של אג"ח, אבל זה כבר נקודה ספציפית. ברוב המקרים, זאת תהיה הנוסחה, מה שנקרא היישום הזה, yeah, sure. או לחילופין sure. היישום הזה, yeah. כלומר, אני אסמן את זה אפילו בצהוב. את זה צריך לדעת פרפקט, זו הנוסחה הכי נפוצה, זו נוסחה נפוצה מקום שני, היתר גם יכול להיות, אבל הוא יותר נקודתי לשאלות ספציפיות. אז זה לגבי זה. תגיד, שי, שאלה, המבחנים האלה, מן הסתם הם לא חדשים. לא יצא לך כבר לעבור עליהם? אין לך פתרונות, גיליונות כאלה של הסברים שלך שאנחנו יכולים לקבל אותם? לא, אני תרגלתי את הקורס הזה רק פעם אחת. ובסמסטר שבו תרגלתי את זה פעם אחת, אז לא אהבו אותי מספיק כדי לתת לי תרגולים רבים. אז אני תרגלתי באמת מספר מאוד מצומצם, והיה לי שיעור חזרה אחד מאוד קצר, שבו כתבתי ממש תשובות... למשהו שכבר פתרנו ובצורה מאוד לא מסודרת. יש לך גיליונות אחרים של מקומות אחרים שיכולים לעזור לנו, דוגמאות של שאלות שאנחנו רק יכולים לראות את הפתרונות שלך? אני לא חושב שיש לי משהו שהוא בפורמט שמתואם לכם. לא. יש לי הרצאות ישנות שעשיתי פעם, אבל זה לא מתואם, תתחילי לראות, זה הולך לאיבוד, זה לא בנוי. ללמידה, כי זה עם סטודנטים שחופרים באמצע, זה לא. הבנתי. טוב, אז לא. חשבתי אולי זה יכול להקל עליהם. זה לא מתאים. עכשיו, בואו נראה. טוב, באיזה שעה תרגול מחר? מחר? געגעת אליי? דקה, בואו נראה. כל הזמן, יש לי חדר בבית, פנוי, אם אתה רוצה, רק תבוא. רגע, אבל מה עם שאלה 11? מה אתם אומרים עליה? יאללה, בוא, תפרגן לנו. אה, כן, טוב. צריך אותה. בואו נעשה. איזה מבחן זה רק? זה שתיים? מבחן שלוש. שלוש. שאלה אחת זה, הוא גם עוסק בריבית ריאלית, שאולי נוסיף את זה למעלה לטיפים, שאלה אחת עשרה, מבחן שלוש, אומרת כך: קיבלתם הלוואה לשלוש שנים, בריבית שנתית לא צמודה נקראת גם ריבית נומינלית, 7 אחוז. יופי. אז יש כאן הלוואה לשלוש שנים, ריבית שנתית לא צמודה, 7 אחוז. עכשיו חכו. אפילו שיש כאן המשך לשאלה, בגלל שכל השאלה פה עוסקת בריביות, בתור התחלה בואו ננסה להבין אם כל מה שאני יודע זה שיש לי ריבית שנתית לא צמודה, מה זה אומר על הריבית לשלוש שנים? בתור התחלה נשאל את עצמנו מהי הריבית הכוללת לכל שלוש השנים. אז אנחנו טוענים, רגע, באיזה סוג ריבית <תרא�> מדובר? כן, אתה יכול לעשות זום אין לאקסל? כן. תודה <תרא�> רבה. <תרא�> <תרא�> באיזה סוג ריבית מדובר? האם בריבית uh, המחושבת ‫כל האם בריבית מראש? התשובה היא לא ולא. זו ריבית שאין לה הקשר ספציפי מיוחד, היא גם לא בגין אג"ח או משהו כזה, לא ואין לה תיאור המת... הנלווה באשר לאופן חישובה. המקרה הזה הוא המקרה הנפוץ ביותר, והוא מכתיב לצורך חישוב ריבית כוללת את הנוסחה הנעזרת בחזקה בלבד. כלומר, בואו איתי לפה, זאת. ואז אני יכול להלבין את פניי ברבים, ולעשות כאן re שווה אחת ועוד. יש לי ריבית שהיא hmm. 7%, זה לשנה. אני רוצה בחזקת 3, כל זה פחות אחת. בסדר, תכף נבין למה, אבל בגדול, ככה קודם כל נראה מנגד מי. אוקיי, יצא לי המכוער הזה, זה מה יש. עכשיו, מפה אני אומר, כן, שי, אבל לא, לא המשכת לקרוא את השאלה, מה, מה קורה פה? אז נגיד שנייה. הריבית הזו שמצאתי היא בעצם הריבית הנומינלית הכוללת. סך הריבית באחוזים, כי... אין כאן עוד הצמדה, עוד הגנה, עוד תוספת שהמשקיע מקבל. בעסקה הנתונה, ההלוואה לא צמודה, לכן אין צורך להוסיף ערך כלשהו לריבית זו. היא הריבית הסופית, אפשר לקרוא לה גם נומינלית. מצוין. עכשיו אני אומר רגע, במקביל ישנם נתוני אינפלציה. האינפלציה היא 5%, 3% ו-0%. בעצם, בואו נשתמש בנתונים של האינפלציה, קודם כל כדי לחשב את האינפלציה הכוללת. ‫הואיל והיא שונה בכל שנה, נוח לנסות ולחשב את האינפלציה הכוללת. זה עובד גם פחות או יותר כמו ריבית דריבית מבחינת הכיוון הכללי. <מח> בצורה הזאת, בואו <מח> נראה. יש לנו כאן. אחת ועוד חמישה אחוזים בשנה הראשונה, אחת ועוד שלושה אחוזים בשנה השנייה, אחת ועוד אפס אחוז, קצת מיותר אבל לא נורא, בשנה השלישית, כל זה פחות אחת. למה? כי אינפלציה מחשבים כמו שמחשבים ריביות, ואם אמרנו שריביות משתנות, אני עושה תמיד כמו ערך עתידי פחות אחת, כך גם מבחינת אינפלציות. עכשיו אני תכף אראה כמה זה יוצא. 1,05, 1,03, לא צריך לכפול ב-1, פחות 1, קיבלתי את הדבר היפה הזה. אז אופס, זו האינפלציה. עכשיו אני בעצם טוען את הדבר הבא. במשחק על עולם עם הצמדה, אני תמיד רוקד בין שלושה ערכים, ובהרבה מקרים אחד מהם יהיה נעלם. ריבית, נומינלית, ריבית ריאלית ואינפלציה. <ש> בשאלות, <ש> נכון, בשאלות ריבית הקשורות לאינפלציה, בדרך כלל נצטרך לחלץ אחד מבין הגורמים, ריבית ריאלית, ריבית נומינלית או אינפלציה, בהתאם למשוואת פישר, שיש לה כמה וריאציות, עניין של טעם. כאן, מה שצריך לחלץ, זו ריבית ריאלית, ואני לא יודע איזה נוסחה אתם אוהבים של פישר, לא באמת משנה. אני רוצה לך. זה עניין של העברת אגפים, אז רק שידבר. r שווה 1 ועוד rn, לחלק ל-1 ועוד אחוז אינפלציה מינוס 1. כן. יופי. יש לנו את זה בעמוד השלישי. מצוין, אז הנה. זה מה שאתה רימת אותנו. אוקיי, מצוין, לא חלקה מאוד. לא חלקי עוד אחת... לא, זה של שי. עוד. איך כן. קראנו לזה? אינפליישן? לא זוכר. כן, אינפליישן. אחוז אינפליישן. מינוס אחד. כל זה מינוס וואן, מצוין. מינוס 1. ובאמת אני יכול לעשות את זה פה בצורה מאוד יפה. ריבית נומינלית המכוערת מלמעלה, 22504. אינפלציה לכל התקופה, 8.15. יופי, ויוצא מה שיוצא. שימו לב, הריבית הריאלית שתתקבל פה היא כמובן תהיה לכל התקופה, כי במונה יש שלוש שנים, במכנה יש שלוש שנים, גם הריאלית שאקבל היא לשלוש שנים ותכף נראה מה יוצא. אז אחת ועוד המתוק הזה, חלקי אחת ועוד הנסיך הזה, כל זה פחות אחת, יוצא. מגעיל מגעיל, מופיל. זה ככה. ו... יאללה, והוא נתן את התשובה הזאת כאלף, אתה מבין איזה רוע לב? אה, הנה, את רואה, עכשיו הוא יצא איתכם פחות... יצא איתנו חמודי. נקניק. פחות חמודי, אבל כמה אפשר לקבל מתנות, תגידי. תתרגל לטוב. התרגל לטוב זה לא טוב. עכשיו, כמובן שאת אומרת, שייקה, זה לשלוש שנים. אם אני רוצה את הריבית הריאלית לשנה, רגע. כדי לחשב ריבית ריאלית לשנה, השאלה היא באיזה נוסחה אני עושה את ההמרה. והתשובה, גם ריבית ריאלית, כל סוג של ריבית, אם אליטה משחקים מחושבת קול ובלאגנים, או מראש, ובטח שזה לא הדיון, אני חוזר לאהובת ליבי הבסיסית ביותר. כלומר, RR Annual, ‫או, זה מכוער עצה. שווה לאחת ועוד ריבית ריאלית לשלוש שנים, 13.273, אבל בחזקת שליש. למה? כי בבסיס החזקה יש לי שלוש שנים, אני רוצה שנה אחת מתוכן, אני לא יכול לחלק בבסיס, אלא רק במעריך אני עושה את זה עם חזקת שליש. ונראה מה אני מקבל, בטח זה הרבה יותר קטן, שווה אחת ועוד זה בחזקת שלישוש, מינוס וואן, סטימילטור סנסז, התשובה היא גימל. בסדר? זאת אומרת שממעוף הציפור, מה עשיתי פה במבט התהליך? תהליך, נאמר, אם נתונה ריבית נומינלית ונדרשת ריבית, או אם נתונה ריבית נומינלית ואינפלציה ונדרשת ריבית ריאלית תקופתית, אז נחשב ריבית נומינלית לכל התקופה, נחשב אינפלציה לכל התקופה, נשתמש במשוואת פישר לחילוץ הריבית הריאלית ו... לא נשכח לתאם את התוצאה ליחידת הזמן הנדרשת, אני מעריך שבדרך כלל זאת תהיה שנה אחת. ‫חכים אתה יכול להוסיף שם ‫משבעת פישר למעלה. כן, ‫כן, כן, כן. השתמשנו משוואת פישר בדיוק. ‫פעם בשביל ה... הוא רשם את זה בשורה 269. כן, אין בעיה, רשום את זה גם פה, לא מפריע לי. פה, ופה, ופה. Uh, יפה, רומנטי מאוד לדעתי מה שעשינו פה. Uh... היה אפשר לעשות את זה בעוד איזושהי דרך, ואז בעצם כאילו לעבוד על ריבית שנתית. זאת אומרת, במקום mm -hmm. לעשות חזקה שלישית. פעם בפעם הראשונה, וגם בפעם השנייה במקום לעשות 8-15 לעשות 8-15 בשליש, ואז בעצם זה מול זה ולסגור את זה בזה. אתה לגמרי צודק. אתה אומר שייקה, הרי השבעה אחוז הזה נשארים שבעה אחוז. אין סיבה, יש אותם ואז... עשית טיול מה שנקרא. המיצוע כמובן מאוד חיוני עבור הרכיב של הריבית המשתנה פה. יופי. Um, מה עוד יש כאן? טוב, לדעתי איך אנחנו בזמנים, אנחנו סבבה, אנחנו יכולים ללכת לישון. תלבול מצוין שי, תודה המון תודה, שי, באמת. אתה שי, אם יהיה לנו איזושהי שאלה. רק נשאר להצליח. מה קורה, רגע, היום מה התאריך? אני כבר לא יודע מה התאריך, אתם מאמינים לי? היום 24, מחר 25, והמבחן שלנו ב-26. 26 בבוקר או בערב? אני לא בטוח. לא, ב-4. ב-4. אני צריך לרשום לי פה. נדליק לכם נר. טוב שאני לא אשכח. מאה אחת מתי? כמה זמן המבחן? שעתיים וחצי? שלוש שעות, שלוש שעות, עד שבע. דקה. אחרי זה, אנחנו כולנו באים לעובד בכפר. אתה בא? נר לימית, נר לימית. איפה? שייקוני לבחינה יש מכונת נקניקיות. שייקוני, אלף תודות, בלעדיך כל האירוע הזה לא היה קורה. באמת, עכשיו אנחנו כאבים לך את כל התודות שבעולם. אתה משהו יחיד ומיוחד. די, נו, אל תעשו אותי. לא, אמיתי, לא בשביל להתחנק. אתה לא באמת בודק את המבחנים. אתה פשוט צריך לדעת מה אתה שווה, נשמה. זה אחד למיליון. חד משמעית. I did nothing, אבל באמת, תודה רבה, חבר'ה. היה היה חווייתי ונחמד. צח. ותשמעו, הייתה תקופה, תשמעו, זו הייתה תקופה מוזרה, גם מאוד עמוסה, גם מלא בלאגנים, גם פה, גם שם, פתאום זומים, פתאום לא זומים, פתאום זה... האמת היא שזה גם קטע מעניין, כי אני יכול להגיד לכם שכשלימדתי בגלגול הקודם בקורס, כשתרגלתי, לא לימדתי, אז עשיתי את זה כחלק מרצון לעבוד יותר, רציתי עוד תרגולים, רציתי עוד עבודה. עכשיו עשיתי את זה כאילו ממקום שאני יותר רוצה לעזור, גם אז נורא רציתי לעזור והסתדרתי יפה עם אנשים, אבל עכשיו זה באמת היה ממקום אמיתי, ויופי, אז אני שמח שהרגשתם משהו עם... שע, עם... אתה עושה את הדוקטורט בבר אילן או בתל אביב? לא, באריאל. אריאל, שאל, אני רוצה להגיד לך שהרגשנו את זה, מה שאתה כרגע אמרת, שרציתי לתת מכל הלב, זה מקסים. תודה רבה. תודה רבה. אני אמר לך ככה אני מרגיש. כשאתה באמת רוצה לעזור, ואנשים מרגישים את זה, זה שווה הכל, אני חושב שגם לסטודנטים ולאנשים בכלל שעובדים ביחד, לא קוראים לזה סטודנטים אפילו, במקרה שלכם. זה סוג של צוות כזה, עובדים ביחד. יש לנו אתגר מאוד גדול על הפרק. אתגר מאוד גדול זה מי כמוכם כמנהלים יודע. בסוף זה גם יבנה אותנו, אני מקווה. ונצא מזה מחויכים, בעזרת השם. ובאמת, תודה רבה על כל המ בסדר? אז... וואי, אתה מלך שייקוני, לדע, אפשר לבוא איתך לעובד בכפר? <laughs> <laughs> אבל לבת... אנחנו חייבים, בואו בוא נעשה, בוא נעשה דיל כזה, בסדר? בואו נעשה מפגש כולם בעובד בכפר. אני עכשיו בתקופה, בתקופה שהיא היסטרית, אתם עכשיו בתקופה שהיא היסטרית. אם יש לכם אגז, עשוי להגיד ביצים, אבל אם יש לכם <laughs> אגז, תסיימו את תקופת המבחניז, המבחן, זה מבחן אחרון? מה זאת אומרת אם עליי, עליי, הולך להיות מפגש שלך ושלנו, נגמר הסיפור. לא, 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 זה מוחלט. שי, מתי אתה מתפננת? שי, החיים חזקים מהכל, ימה, החיים חזקים מהכל. מה קצו, שי, מתי אתה מתפנה, ימית, ימית. הכל טוב, יש לי את הנייד שלך, ואנחנו קובעים, ואנחנו יושבים יחד. מסיימים את המבחן ביום שלישי, בשעה שעה, ונוספים עומד בכפר, מה הסיפור? לא יכול, אני בתירוץ חושים, אני מלמד. לא, לא, הכל טוב, אנחנו, עליי, עליי. אבל ימה, הנה, זה מוקלט. הנה היא עושה לך ביצומות. יש לי ביציות מלא. איזה באמת מוכרע. ובאמת יהיה חוויה גם לבוא ולהיפגש בסטינג נחמד. למרות שמבחינתי זה מאוד מוזר, כי אני לא טיפוס חברתי, אבל תדובבי אותי, כמו שאני פיתחתי לכם את הצד המימוני, תפתחו לי את הצד החברתי. עלינו. תודה, תודה רבה, אסף היקר, תודה לקורלי. תודה, תודה. תעדכנו אותי, בסדר? ימית גם יכולה לעדכן אותי, גם האחרים, בסדר? גם אלו שהם לא הבת המועדפת, יכולים לעדכן אותי. לילה טוב, תודה על הכל, שי. שי, תודה. בהצלחה. ביי, לילה טוב, תודה רבה. איפה הבלונים, איפה בלונים. צריך עכשיו, בעזרת השם, עוד מעט יהיה... קונפטי צריך לעשות, ברור. זה אקשן של הקונפטי, איפה הקונפטי? לילה טוב. לילה טוב, חבר'ה. לילה טוב. לילה טוב, ביי. ביי, תודה, שי.